ילדים וילדות מתוקים שלי, בוקר טוב. מה שלומכם? בוודאי כבר הרגשתם ושמתם לב שכולנו כרגע בבית. המדינה שלנו, מדינת ישראל, נמצאת כרגע במצב מאוד מאוד רגיש, וכדי לשמור על הביטחון שלנו, ביקשו מכולנו להישאר בבית. בגלל שאני מאוד מתגעגעת אליכם, כי לא ראיתי אתכם גם בחג סוכות, בחופשה, ולא ראיתי אתכם אתמול, רציתי לשלוח לכם סרטון, ובעיקר לשלוח לכם המון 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 חיבוקים ונשיקות. תדעו לכם שזה מאוד חשוב עכשיו, להישאר בבית ולהיות בטוחים ומוגנים יחד עם אמא ואבא. וגם מאוד חשוב להשתדל לעשות דברים שאתם אוהבים, כמו לאכול משהו טעים, לשחק במשחק שאתם אוהבים, או לראות תוכנית שאהובה אליכם. אתם יודעים גם שאני מאוד מאוד אוהבת ספרים. אז הבאתי ספר מאוד מיוחד. ספר שמדבר על רגשות. והוא ממש ממש מתאים כרגע למצב שלנו. לקראת המצב ובגלל המצב, אתם בטח שמים לב ורואים סביבכם את ההורים ואת המשפחה, מרגישים כל מיני רגשות. מה זה בכלל רגש? רגש זה משהו שנמצא בפנים, בתוך הלב והגוף שלנו. יש הרבה רגשות שיוצאים החוצה, והרבה רגשות שחלקנו מביעים. אפשר להביע רגש, אפשר לראות אותו על הפנים שלנו, על העיניים שלנו, על הגוף שלנו. יש לנו רגשות שמחים של שמחה והפתעה, ויש גם רגשות שהם עצובים. יש גם רגשות של כעס. אז הבאתי ספר מאוד מאוד מיוחד שמדבר על הרגשות שלנו, שמאוד מתחבר כרגע למצב. ולספר הזה קוראים בתוך הלב שלי. כמו שאתם יכולים לראות, זה ספר מאוד מיוחד. יש בפנים הרבה לבבות. וכל פעם שאני פותחת אותו, מתגלה לי עוד לב. תראו. אז אני עכשיו אנסה להקריא לכם את הסיפור, ואנחנו נקרא אותו בשלבים. הלב שלי מלא ברגשות. רגשות גדולים ורגשות קטנים. רגשות קולניים ורגשות שקטים. רגשות מהירים ורגשות איטיים. הלב שלי הוא כמו בית, שכל הרגשות גרים בתוכו. הנה הבית. וכמו שכבר אמרתי לכם, בגוף שלנו ובלב שלנו יש הרבה רגשות שיוצאים החוצה. אז הרגשות האלה נמצאים בתוך הבית, בתוך הלב שלנו. בואו נראה איזה רגשות יש לנו. לפעמים נדמה שהלב שלי הוא כוכב צהוב וגדול, נוצץ ומאיר. אני מחייכת מאוזן לאוזן ומסתובבת סביב עצמי כל כך מהר עד שאני מרגישה שאני יכולה לעוף בשמיים. זה אומר שהלב שלי שמח. הנה לב כוכב שמח. לפעמים הלב שלי מרגיש חזק. אני מרגישה שאני יכולה לגעת בעננים. אנשים חדשים ומקומות חדשים לא מפחידים אותי. אני יכולה לעשות את זה, רק תראו אותי. זה אומר שהלב שלי אמיץ. לב אמיץ. כשאני מתרגזת מאוד, אני מרגישה כאילו הלב שלי הולך להתפוצץ. הלב שלי צועק בקול חזק, אל תתקרבו אליי. זה אומר שעכשיו הלב שלי כועס. בום! לב כועס. בפעמים אחרות, הלב שלי רך. אני מרחפת לי בעדינות כמו בלון קשור לחוט. הלב שלי מרגיש כמו פתית שלג, עדין וצמרירי. זה אומר שהלב שלי רגוע. תראו לב בלון, הוא רגוע. שימו לב, ככל שאנחנו ממשיכים את הסיפור, הלבבות שלנו נעשים קטנים יותר. יש ימים קשים יותר, שבהם מילים רעות פוגעות ברגשות שלי, והלב שלי מרגיש פגוע. הוא שברירי ועדין, אבל אפשר לרפא אותו אם נותנים לו הרבה נשיקות. זה אומר שהלב שלי שבור. יש ימים שבהם הלב שלי כבד כמו פיל. ענן שחור תלוי לי מעל הראש.
והדמעות זולגות כמו גשם. זה אומר שהלב שלי עצוב. אבל הלב שלי לא נשאר עצוב. כמו שהאביב מגיע אחרי החורף, והשמש זורחת שוב, הלב שלי משתנה, צומח ופורח. זה אומר שהלב שלי מלא בתקווה. ותראו איזה יופי, בחרו לצייר את הלב בתוך עץ שצומח. אימא'לה, כשאני רואה משהו מפחיד, הלב שלי דופק חזק. קר לי כאילו רוח קירה נושבת לי על הצוואר. אני בורחת הכי מהר שאני יכולה. זה אומר שהלב שלי פוחד. כשבא לי לעשות קצת כיף, הלב שלי מרגיש שהוא מלא צחקוקים ודגדוגים. הוקוס פוקוס. אני קופצת לפה ולשם כמו ארנב. זה אומר שהלב שלי רוצה לשחק. לפעמים אני מחביאה את הלב שלי על עץ גבוה, במקום שאף אחד לא יכול לראות, כמו אוצר קטן, ואני לא רוצה שאף אחד יסתכל עליו. אני עולה על הנדנדה שלי, ואני בטוחה שאני יכולה להסתכל על העולם מלמעלה. זה אומר שהלב שלי ביישן. הלב שלי יכול להרגיש כל כך הרבה רגשות, וגם שלכם יכול. היום הלב שלי גאה. איך מרגיש הלב שלכם? אני מקווה שהספר עזר לכם, ושנהנתם מהסרטון ומהסיפור. אני מזמינה אתכם לצייר את הלב שלכם. תזכרו איזה לבבות ראינו בסיפור. לב שהוא בית, לב שהוא כוכב, לב שהוא עץ, לב שהוא זאב, לב שהוא מפחד, לב שהוא שמח. תזכרו שכל המשפחה שלכם וכל האנשים סביבכם מרגישים כל מיני רגשות, והרגשות האלה הם בסדר. ומאוד חשוב גם להגיד כל הזמן מה אנחנו מרגישים. אני מרגישה שאני מתגעגעת אליכם מאוד, ואני ממש מקווה שאנחנו ניפגש בקרוב. תציירו לב שבחרתם, תשלחו לי, אני מחכה לראות את הלבבות שלכם. אני שולחת לכם חיבוק גדול ונשיקות, ולאבא ואמא אני רוצה להגיד שאני מאחלת לכולנו ימים שקטים ורגועים ובשורות טובות לכולנו, ונשיקות לכל משפחת גן צבעוני.